טוב, הגענו לפינתו של דודי פטימר, שהוא צדיק מוזיקה ובן אדם שאוסף מוזיקה ואוסף סיפורים של מוזיקאים, ותמיד הוא מספר לנו על איזה שיר נשכח או על איזה אומן, ותוך כדי הוא גם יוזם המון דברים שקשורים למוזיקה. לאחרונה שמעתי על רעיון שעשית דודי עם קובי רכט. מה העניינים? מה קורה קובי? הכל מעולה. מעולה, אתה כאילו, הכתבה שלך לקובי רכט מאוד מעניינת. זה היה יותר פוסט האמת. כן. יצא לי לראיין את קובי לא מעט. כן, כי תראה, הבן אדם, יש את הטקס התרמה ביום ראשון, והבן אדם חלוץ, פורץ דרך בתחום שלו. ביום ראשון הקרוב? כן, ראשון הקרוב. הרבה אומנים משתתפים שם, והחלטתי, אתה יודע, ראיתי שזה לא מקבל מספיק חשיפה ברשתות החברתיות, בתקשורת כן. והיום אנחנו בעידן של רשתות, אז אמרתי, יאללה, בואו נפרסם פוסט על קובי, על ההיכרות, כי אתה יודע, אומנים ותיקים זה העבר שלנו וזה השורשים, הבסיס המוזיקלי של כולנו, אז ראוי לתת להם את הכבוד. אתה יודע, היה לי רעיון, הייתי באיזה ועדה של משרד התרבות וניסיתי נורא לקדם רעיון של מועדוני זמר, שיהיו בכל המתנסים בארץ מועדוני זמר, נניח כל יום ראשון מועדון זמר ואומן ותיק שנותן שעה של מועדון זמר, ויש כזה יין וזה מסובסד, ואומנים ותיקים במקום לשלם להם נניח פנסיה או כל פעם לשמוע על צרה שלהם, לתת להם כמה הופעות בשבוע, כל יום ראשון הופעה באיזה יישוב אחר, באיזה מקום אחר, ואני בטוח שהציבור הרחב שמתגעגע אליהם ורוצה הזדמנות לשמוע, אם הוא ממש יקנה סריה כזאת. כאילו להגיד, כל יום ראשון אני במועדון זמר, פעם אני עם זה, פעם אני עם ההוא, ולא הצלחתי ממש להעביר את הרעיון הזה. רעיון מעולה, האמת. אם הייתי יכול לקחת את זה בידיים ולקיים דבר כזה, אני חושב שזה היה יכול להיות הטבעת חותם מאוד מאוד משמעותית בשינוי פני המוזיקה בארץ. הלוואי ומשרד התרבות יתפוס אומץ ויגיד, יאללה, קובי, בוא נעשה את הדבר הזה שנקרא מועדוני זמר, ונתחיל לתת עבודה לאומנים ותיקים, לתת יום אמן, קבוע מסודר רק, כזה. רק בוא נציין שגבי ברלין עושה את זה הרבה, כאילו הוא מנסה באופן עצמאי כמובן, זה לא זה, לקחת אומנים ותיקים, כל פעם לתת להם במה, ולאומנים האלה מה שחשוב זה לאו דווקא הכסף, הכסף הוא גם מהותי, אבל ברור. עיקר הבמה והערכה. ברור, יש מתנסים בארץ, אתה עושה משהו על כוס יין, משהו נחמד מאוד, אנשים משלמים מחיר מסובסד ויכולים לבוא ולראות ולשיר, והרבה שירים הם זכירים, ואנשים באמת רוצים, לדעתי אפשר לעשות את זה עם עוצמות של משרד תרבות או החברה למתנסים, אפשר לעשות משהו יפהפה. אז אם מישהו שומע אותנו ורוצה להרים את הכפפה, אז אני חושב שאפשר לשנות את העולם. אבל פינתנו עכשיו מתחילה, ופינתנו היום, מה הבאת לנו? היום הבאתי להקת קצב, אתה יודע, שנות ה-60, ה-70 היו הרבה להקת קצב. שנות ה-60 היו כל מיני הצ'רצ'ילים, האריות, הכוכבים הכחולים, זוזי והסגנונות, השמנים והרזים וכו'. אמא מתגלחת היה גם. לא, אמא מתגלחת זה מועדון. באמת? זה לא להקה? כן, אבא בהיריון עם המתגלחת, אלו היו מועדונים של ז'ראר קמינסקי. באמת, אבא בהיריון עם המתגלחת? גדול. כן, כן. ז'ראר קמינסקי, הוא היה המנהיג של השנים והרזים, והוא היה לו ראש יצירתי, אמר, בוא נקרא למועדון, אבא בהיריון עם המתגלחת, ככה, אתה יודע, רחוב המסגר. היום זה כבר נבואה, שהגשימה את עצמה. אמא באמת מתגלחת ואבא באמת בהיריון. בתקופה היא, אבל זה היה משהו שמקורי מאוד. ואותן להקות קצב, שבשנות ה-60 באמת חרשו את המודרניים, הקליפסו והקריש, בכל הארץ. הוא בעיקר ברמלה. ה-70, נכון, ברמלה זו הייתה הבירה של הלהקות, וחור מסגר בתל אביב. עוד נחזיר את זה איזה יום. אמן. אז אותן להקות, בשנות ה-70 כבר, בגלל שהדיג'י התחיל להשתלט, אז הלהקות הפכו ליותר להקות חתונות, פחות רוק אנד רול לועזי, כי כבר הבינו, זה כבר השתנו הזמנים. ברור. ולהקת הגל הירוק הייתה להקה שהורכבה מיוצאי להקות קצב כאלה. וואלה, זה נשמע כמו שם נהדר ללהקה, בגלגלץ היו משמיעים אותם כל הזמן אם הם היו קמים היום. הגל הירוק זה שם מצוין ללהקה. כן, זה מעין המשך ללהקת הגל החדש. הייתה להקת הגל החדש שליוותה את אבי בת, היה קומיקאי כזה. בקיצור, אז שים לב לשמות שהיו בלהקה הזאת. אלי סולם,
גיטריסט, הוא היה בלהקות הסגנונות, חברי הכנסת, זה שם של להקה, חברי הכנסת. גדול. והגל החדש, סמי וילה, הבן של ג'קומו וילה, שהיה זמר לטיני בשנות ה-50, הוא היה בכוכבים הכחולים נערי החצר, הגל החדש. סמי וילה זה שם מעולה. כן, זה אבא שלו, במקום זה שמואל כהן, אבא שלו זה יעקב כהן, ג'קומו זה הכינוי שלו, ווילה זה בגלל שהיה זמר קלאודיו וילה, אתה זוכר? בשנות ה-50. וזה, דודו רג'ואן, זיכרונו לברכה, שהוא באמת היה בסיס צולן בשמנים והרזים, בברנדי ג'יימס, בדולפינים, הוא שר במקור את יהיה מה יהיה. זהו, זהו הסולן של הלהקה, של השיר הזה. ויוסי עטיאס, מתופף, גם היה בלהקת, או שכן או שלא, זה היה שם של להקה, המסמרים, וכל מיני שמות כאלה ללהקות. פעם מרוק היה מרובה מזרחים. נכון, נכון מאוד. ולכן גם בשיר הזה שאנחנו נשמע מיד בשם פתגמים, זה שיר שלמעשה משלב בין הרוק, רוק אנד רול, אתה יודע, פינק פלויד, לזפלין וזה, לבין השפעות יותר מזרחיות, בין מזרח למערב. והם סיפרו לי שהלהקה הזאת... מוכר לי הז'אנר הזה. משום מה, כן. והם סיפרו לי שלמעשה השיר הזה לא התנגן בתחנות הרדיו, כי טענו שזאת מוזיקה אנטי-ממסדית. אז תפסו את הלהקות קצב כמשהו שהוא מוקצה. למרות שזה שיר בעברית. שים לב, השיר הזה הוא בעברית. דווקא זה שיר של עם כל מיני פתגמים, עם שיר די מלמד, הוא לא אנטי-ממסדי כל כך. כן, סמי וילה אמר לי שהם בעצם קראו איזה ספר עיתון או משהו, והחליטו להלחין פשוט את ה... אתה יודע, מה שקראו שם. כן, וזה תפס, ולא תפס, כאילו זה תפס מבחינה מוזיקלית, מבחינת השיר, מבחינת התקשורת. מבחינת התקשורת שום דבר כמעט לא תפס שם באותם ימים. נכון, נכון, זה שיר שנשמע הוא משנת 1977, הם הקליטו גם באותה תקופה גם קאבר ל-יהיה מה יהיה, בכל זאת יש להם את דודו רג'ואן שהוא היה זמר ענק, ועוד שיר באנגלית, Stranger Down in the City, שזה באמת רוק קסאכיסטי. הלהקה הזאת המשיכה לאורך שנות ה-80, כמובן היא החליפה הרבה גלגולים, אז נגנים לא שרדו הרבה זמן בהרכבים, בשלב מסוים גם אבי קרפל. אבי קרפל, בטח ששמעתי. נכון, אבי קרפל היה בלהקת הכבישים, להקה כזאת, הוא היום... הוא עשה לי סאונד שהייתי בן 17, הקלטתי אצלו באולפן, כן. כן, הוא באמת מוזיקאי מוכשר, אז בשלב מסוים הוא הצטרף, היה לה להקה שיר בשם מתפרנס באתיז, אבל הם היו בעיקר להקת חתונות, ואז זה התמוגג. עד שאתה יודע, להקות כבר... זאת אומרת, אתה מתכוון זה התפוגג והקהל כבר לא התמוגג. בדיוק, זה התכוונתי בדיוק, ואתם למעשה טיפקס וכל הלהקות... כן, האתניקס שלפנינו, וגם השינה נגע בזה על התחלה. כן, זה היה למעשה ההמשך של הלהקות הקצב שכבר דאחו בתקופה של שנות ה-70. אז בוא נשמע את האב הקדמון הזה, את ה... פתגמים. זה שיר שנקרא פתגמים, זה שילוב מזרח מערב ברוק, שיר שנדיר, אתה יודע, אתה הבאת אותו לידיעתנו, לא... כן, בוא נגיד שהוא יצא על תקליט בו, תקים ספורים, ולא יצא על דיסק או משהו, אז טוב, זה איכות גם רעשי ויניל. אז כל מי שעומד להקליט משהו על קסטה, תלחצו, עכשיו, אתם מוכנים עם הטאפ? כולם יש להם, יש לכם קלטת מטל? מעולה, קלטת מטל איכותית. תלחצו ריקורד על הקסטה ונתחיל את השיר. רגע, נגיד לך תודה קודם. תודה רבה לך, דודי פאטימר. תודה לך, קובי. וברוך תהיה, ושבת שלום ומבורכת. ועכשיו מקליטים. 1, 2, 3, ו... סיפורים לא יעשו לו טוב, ועל כן חישב ואז מצא, אם אין כמח בטח אין תורה. האביב הוא חג לכל, ובקיץ חום גדול, ובחורף קור ורוח, ובסתיו צריך לנוח.
בטלן היה אילן, הייתה העיר דומה לגן, כל מילה אשר בשיר כלבנה בתוך הקיר. פתגמים, פתגמים, זה עוזר של פתגמים. אוצר של פתגמים, ואיזה סולו היה שם באמצע עם הגיטרה והסינטיסייזר. וואו.